אזהרה. פסיכית הוא לא עוד רומן רומנטי. הוא גם הרבה יותר מסתם סיפור טרגי על אהבה. זהו רומן פסיכו-אירוטי, יחיד מסוגו, המגיש לקורא בקצב מהפנט, סקסי מהיר ושובה לב, את סודות נפתולי אהבתו של גבר ישראלי צעיר ורגיש, הנקלע למערבולת יחסים מצרית בין שתי הנשים המפתיעות והמשפיעות ביותר שאי פעם נכנסו לחייו. גיבור הספר האלמוני מוצא את עצמו במרכזה של צומת דרכים מוסרית, בא עליו לבחור פעם אחר פעם בין סיפוק צרכיו הגופניים לבין מתן מענה לצורכי הלב שלו. או במילים אחרות, על הבחירה שאנו נדרשים לעשות בכל פעם מחדש בין אהבה גופנית לבין אהבה נפשית, בין הגוף לבין הנפש, בין בחורה אחת לשנייה, או אם תרצו, בינו לבינה. פסיכית הוא סיפור על התעוררות ועל ההבנה שכל מה שאי פעם ביקשנו רחוק מאיתנו רק במרחק נגיעה. פסיכית, עכשיו במבצע השקה רק בדודו ארט co.il